שנה לראשונה לשבת. אני לוקחת כל יום צדקה שמיטה. בהצלחה. אוקיי, אני מביאה לך והצריך עוד משהו? שרה, בואי מתחילים. בעיניי ארגון מבט זה ארגון ממש גאוני, שמצליח בצורה מיוחדת ונדירה לחדור גם למוח של הבנות, אבל בעיקר ללב שלהן. אחת הבנות שלי חזרה השנה עם תעודה ממוסגרת שהיא מצטיינת באמירת חיטה. זה כל כך מיוחד, כל כך חשוב, כל כך מזין המשך עשייה חיובית, המשך קיום תורה ומצוות מתוך חשק והתלהבות. אני חושבת שדווקא בגלל שארגון מבט משתייך לחינוך הבלתי פורמלי, נקרא לזה, אז זה נותן לבנות הרבה יותר אומץ, הן הרבה יותר מעזות להביט לתוך עצמן באמת, ולראות כל מיני כישורים ויכולות שהן לא היו מגלות בשום מקום אחר, ממוסד יותר. ארגון מבט הוא כמו מגנט כזה שמושך את הבנות. לדעתי הבנות שלי באופן אישי יצאו לפחות מינימום 3 פעמים בשבוע למבט, אם זה לשיעור, אם זה למדרשה, אם זה התוועדות בתאריך חסידי, שבתות מבט מדי פעם שיש במבנה או במקומות קצת יותר מרוחקים. כל כך הרבה הוואי יהודי, חסידי, הן מחדירות בבנות כל כך הרבה גאווה יהודית וחסידית, שזה פשוט מתנה הארגון הזה. עוד פעם, אנחנו בשנה חדשה משתדלים קצת לעזור למבט. כמו שאתם יודעים, אנחנו בתקופה האחרונה עברנו ניסיון לא פשוט, ממשיכים לעבור את הניסיון. אבל כשאני חושבת על זה, וכשאני חושבת על הבת שלי, ואיך שהיא ידעה להסתכל על כל אחד ולראות את הנשמה שלה. היא אף פעם לא ראתה את החיצוניות. לא נכון להגיד אף פעם, היא עבדה על עצמה. וראתה רק את הפנימיות, את הנשמה שיש לכל אחד ואחד. חינוך לא פורמלי זה בעצם לא מעניין אותי ציונים וכל הדברים מסביב. מעניין אותי הנשמה של הילדה, ואיך אנחנו יכולים למלות את הנשמה הזאת עם הדברים הכי חיוביים, הכי דברים כיפים, שהבנות פשוט ייהנו. בגלל שאם הם ייהנו, אז בוודאי כל החיים שלהם יהיה יותר יפה, כל הדרך יהיה יותר יפה, והם יצליחו יותר בגדול. באמת מבקשת שכל אחד יפתח את הכיס ויבין כמה שהחינוך לא פורמלי דווקא בדור שלנו, אחד הדברים הכי חשובים שיש לנו. אצלנו במבט לחיים, כל רגע הוא הזדמנות. הזדמנות לעשות טוב. להתקדם. לגלות אחריות. להתקשר לרבי באמת. ללמוד תורה באהבה. לקיים מצוות מתוך בחירה. אנחנו לא מחכות שהשינוי יקרה, אנחנו יוצרות אותו. הצטרפו אלינו. הזמן לא עוצר וגם אנחנו לא.